בוקר טוב, עכשיו 20:06 בדיוק, כבר אור ראשון, אני אחכה לאיש והזקן כבר במים. יש ממה שאני רואה שפל מטורף, שפל מטורף, אני לא מזהה את המקום. אז מה שעכשיו שמתי לב, זה פעם ראשונה שאני כאן אחרי הרבה זמן, זה שסידרו כאן את החוף לטובת מי שבא לבקר כאן בחוף, חוף הנירוונה בחיפה. היה כאן שורה של סלעים לתוך המים, וכל השטח פה, כל האזור הזה היה סלעים, והם הוציאו את הסלעים וסידרו פה מקומות ישיבה ושיהיה נוח למי שבא לבקר במסעדה. אבל הנקודה הזאת שזיהיתי אותה כנקודה טובה מאוד ללברקים עוד כבר לפני שנתיים, וגם תפסנו פה כמה לברקים, פשוט נעלמה לנו. אנחנו נאלץ מעכשיו לעכשיו למצוא מקום אחר. מה קורה? בוקר טוב. טוב, אני בשוק טוטלי. גם פה בחוף הכרמל, מתחת למרידיאן, הוציאו מכאן את כל הסלעים. היה פה שובר קטן, כל זה היה שובר קטן. הנה השריד האחרון של השובר הזה. נקודה שהרבה מאוד דייגים, דייגי לברקים, אהבו לבוא לכאן. אני לא יודע ממתי עשו את זה, אבל זו פעם ראשונה שאני רואה את זה. פשוט עצוב. לא נשאר פה כלום. טוב, אנחנו החלטנו לנסוע לבת גלים. כל האור ראשון ופספסנו את כל הזריחה. חשבנו לנסות לעלות על השובר גלים פה ממול מרידיאן, השובר גלים הגדול, אבל לא מומלץ בכלל. השובר הזה מאוד חלק ומאוד מאוד מסוכן. תכף נתראה בבת גלים. יש מועטים! רק נראה מה זה, יש לי לידר קצר. אין לי, זה רק להביא אותו לחוב. רק נראה מה זה. אבו נפחה. שבר לי את המשולשת. שבר לי שתי משולשות. הקרס הזאת הייתה משולשת לפני הפייט הזה. תראה, נשארה לי אחת. נהנית? נהניתי, ספר לחבריך. כן, לפחות פייט. עמדתי שם, לא היה כלום, עברתי לפה, זריקה ראשונה, שנייה ננעלתי. לא, אתה צריך לחכות עד שהוא ישקע.
מה? לא, אם אתה מרגיש אכילות והמצוף טיפה שוקע, אתה נותן מכה קטנה, ואז אתה, בעצם זה אוקסט נקרא, אתה נותן לו נעילה. הלל, הנה, לקחתי להלל, אתה תהיה בווידאו, לקחתי להלל את החכת בוס, כמה שנים לא דגתי בוס, בוא נראה אם נתפוס משהו. כך, אין דגים. אז אחרי שהוספנו, אוי! הנה, תרים אותו, תרים אותו. אבי, רגע, אני ארים לך, אני ארים לך שלא תדקר. תרים לו מואטים. אז אחרי שהוספנו משקלות פאקמן, כדי שהמצוף יוכל לעמוד כמו שצריך במים, והמשקלות שקעו עמוק, אז הוא הצליח לתפוס. הצליח לתפוס ארס. מה שקרה עד עכשיו, הוא עבד עם... בלי משקולות, ואז, ואז כל הזמן הביזרים הקטנים אכלו לו את הפיתיון, כי האוכל, הקרס לא שקע ולא הגיע לדגים. הוספנו משקלות פאקמן, הקרס שקע קרוב לקרקעית וליד הסלעים, הפיתיון ירד מתחת לביזרים והוא תפס ארס.